לא לבעלי בטן רגישה. הציור הזה של האומן היהודי, צרפתי, אמריקאי קצת, אריק בוקובזה, הוא ציור ששם אותנו תחושה של מה? מה קורה פה? אנחנו רואים פה בעצם תמונת חנוכה רגילה. אממה, מאחור אנחנו רואים איזשהו משהו שהוא לא בדיוק חלק מהחנוכה שלי ושלכם אולי. אנחנו רואים שהרבה לובש אומנם את השטיימל, אבל הצבעים הם אפס, לא בדיוק הצבעים. בוקובזה בעצם מציג את המיזוג שבין מסורת לבין תרבות. העובדה שיהדות ארצות הברית, אני מזכיר לכם, 5.7 יהודים בארצות הברית, זה המון המון המון. בתוך הדבר הזה הם משלבים בין התרבות של היום יום מסביבם לבין המסורת היהודית. השאלה הזאת של איפה על הסקאלה הזאת אני שם את עצמי בין היבדלות טוטלית ושמירה על הייחודיות של החיים היהודיים לבין השתלבות טוטלית ומחיקה של כל ערך ומסורת יהודית, היא דילמה שיהודים לכל אורך ההיסטוריה התעסקו בה. אם נסתכל על התמונה הזאת של החנוכריסמס שמציג לנו כאן אריק בוקובזה, אנחנו רואים את הדילמה של החיים היהודים בתפוצות בכל עוזה. אנחנו יכולים גם לשאול את עצמנו לגבי האופן שבו אנחנו, היהודים בישראל, משלבים אלמנטים שהם לאו דווקא מזוהים עם התרבות היהודית בתוך המסורת שלנו, וגם איך אנחנו כיהודים משפיעים על קהילות מיעוט לא יהודיות בתוך מדינת ישראל. השפה, התרבות, המסורת והמנהגים של כולנו מתערבבים לאיזושהי ישראליאנה שאולי לאו דווקא אותה יהדות של סבא וסבתא שלנו, אבל יש בה משהו אחר ואיפה.